היי לכולם, אז אני רוצה להראות לכם עכשיו קולקציה מדהימה שיצאה השנה של חברת דיפלומט גרמניה, תוצרת גרמניה, ומדובר בסדרת הווייפר. אם אתם יכולים לראות, בטוח שאתם יכולים לראות, בעצם את הפאטרן שעל גבי העט, כמו אור הנחש, נחש הצפה, ומה שמיוחד בקולקציית הווייפר של דיפלומט, זה בעצם, מעבר לצורה החיצונית והיופי שלה, הפתיחה והסגירה המגנטית, מגנט חזק מאוד, ומה שמיוחד בציפורן עצמה, לכל מי שחובב עטים, בטוח הוא יזהה את הסגנון של הציפורן החבויה, שמזכירה מאוד את הפארקי 51, לאחר מכן גם את הלמי 2000. מה שיפה, דבר נוסף שיפה בסדרה זה בעצם 4 הגוונים, כל אחד יכול למצוא את עצמו בסדרה. הירוק, החדש, יצא ממש בימים האחרונים לשוק, החום האלגנטי, שחור קלאסי והכחול הספורטיבי. בסדרה יש עט נובע, לציפורן יש בעצם מידה אחת בלבד, שהיא בין פיין למדיום. יש לנו את העט הרולר, דרך אגב העט שהוא סגור, הוא 14 סנטימטר, כשאנחנו פותחים אותו ומלבישים את המכסה על גבי גוף העט, הוא מגיע ל-15 סנטימטרים. העט עובד עם מילוי רולר מתכתי, תוצרת גרמניה, ויצא ממש בשבוע האחרון עט כדורי בסדרה, שעובד עם מנגנון סיבובי. העט מגיע עם רפיל האיזי פלו, הידוע של דיפלומט, הרפיל הכדורי הטוב ביותר בשוק העטים. וממש עכשיו, לקראת החגים, מתנה נפלאה לחג. רמות המחירים נעות בין 350 עד 400 שקלים לעט שנראה עסקי, יוקרתי, מרשים מאוד, מלא אופי, כל אחד עם הצבע שלו. ניתן להשיג את זה באתר סולפנס, ניתן להשיג את זה בחנות פפירו ברמת השרון. לכל שאלה ועניין, הם ישמחו לעזור לכם, וגם אני, שתהיה שנה טובה לכולם.